שלום לכולם, שמי טליה ואני גרה בקליפורניה ואני רוצה להמליץ לכם על הקורס של נדל"ן ולעניין. הקורס ממוקד בצורה הטובה ביותר ועונה לכל השאלות שהיו לי כמשקיעה מתחילה. הרגשתי שכל מה שהייתי צריכה לדעת נמצא בקורס הזה, בסדר הנכון, בפירוט הנכון. היו לי באמת דברים שהיו חסרים והייתי צריכה ככה להשלים את הפאזל, ובאמת זה נתן לי את כל מה שהייתי צריכה בקורס אחד בצורה הטובה ביותר והמסודרת ביותר. יש פלוס ענקי לקורס שיש את הפורום, שבאמת כל שאלה אפשר לכתוב אותה בשורת חיפוש ולקבל את התשובה, וכמובן כל בעיה שנתקלתי בה וכל שאלה שהייתה לי קצת יותר אישית, תמיד פניתי באופן אישי וישר קיבלתי תשובה. אני רוצה באמת מכל הלב להגיד לכל מי שרוצה להתחיל ולהשקיע בנדלן בהתחלה שלו, שווה לו לקחת את הקורס הזה כדי לקבל את הבסיס בצורה הטובה ביותר. מאחלת בהצלחה לכולכם, תודה רבה.